תסלחי לי גברת, גברת תסלחי לי, אבל גברת, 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 בבקשה לא לקפוץ. גברת, אני מבקש באופן אישי לא לקפוץ לירקון. אדוני, אני אקפוץ מתי שאני רוצה, לאן שאני רוצה ואיפה שאני רוצה. גברת, בבקשה, רק היום התפרסם מאמר, שם מלא מיקרובים והלכלוך מאוד מאוד לא נקי. אני מבקש מאוד, מפני שאני קורא לשוטר להחזיר את רגל החופשית למעקה. אדוני, זאת ארץ חופשית, אני יכולה להיות אפילו עם שתי רגליים חופשיות באוויר. הנה, ככה תראה. איי, תעזוב את הרגל שלי! אז תחזירי אותה למעקה. תעזוב את הרגל שלי, אני אומרת לך. איי, איי, אתה לוחץ אותה חזק מדי. ככה יותר טוב? כן, קצת יותר טוב. לא, לא, ימינה. כן, למעלה. זה טוב. כן, זה הרבה יותר טוב. לא, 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 אל תעזור. מה איתך? תחזיק. תחזיק, כן, כן. מעל הברך, ככה, ככה. זהו, זהו. אהי! אבל ברצינו באמת, די, הנה, אני מוציא לך מטפחת, רק שלא תתחלקי. לא. כל זה בטח בגלל איזה גבר. לא, זה לא בגלל גבר, זה בגלל יעקב. יעקב זה לא גבר? לא! מה שנוגע לנשים, אני יודע מעצמי. אל תסתכלי עליי שאני צנום. לא הכמות, אלא האיכות. אל תתחלקי, אבל תמידי, גברים זה בהמות. בטח. גם אני מודה. נכון. צנום, אבל בהמה. כן, בהמה. בהמה צנומה, אבל בהמה. אבל לקפוץ מבהמות לדגים בשבילו? מה אני לא עשיתי בשבילו? מה לא עשיתי בשבילו? סלחי לי גברתי, אבל מה בעצם עשית בשבילו? מה אני עשיתי בשבילו? מה אני עשיתי בשבילו? תחשוב על משהו. על מה? משהו כזה פראי, כן? הכי משוגע בעולם. לא רק הייתי יודעת על מה שאני חושב. גם את זה אני עשיתי בשבילו. את? לא. כן, אני. אני. זאת הצרה שלי. שחרר לי את הרגל, בבקשה. גברתי, תאמין לי, גם לי לא נעים לאחוז בפומבי, סליחה, בפומבי, ככה רגל זרה. לא נעים לאחוז. לא, זאת אומרת נעים, אבל גברת... תודה, אז קצת יותר גבוה, תחזיק. וימינה, זהו. אבל אני עוד אקפוץ, אני עוד אקפוץ. פשוט לא נעים לי להפסיק את השיחה באמצע, אתה מבין? אז מה אתה אמרת? תראי, גברתי, אני מבין שאת אדם עצמאי ומבוגר, ו... מי מבוגר? התכוונתי להגיד בעלת רעננות בשלה. כן, אתה ממש מתוק. אני בהחלט בשלה, אדוני, אתה רואה אותי? אני עברתי את כל הגיזומים, הריסוסים והזיבולים האפשריים. כן, אין דבר, אין דבר בקשר לגברים שאני לא יודעת. ובכל זאת, כל פעם אני מתאהבת מחדש לנצח כמו ילדה. ליבי השסוע חוזר לבטוליו עד השסוע הבא. כל פעם שאני קופצת מהגשר אני אומרת לעצמי, יותר לא! סליחה, גברתי כבר קפצה מגשר? תגיד גשר בארץ. בנות יעקב, אה? ספטמבר 64, קפיצת ראש. מכל גשר בארץ אני קפצתי, אדוני, חוץ מנחל התנינים. מקרובים כן, אבל תנינים זה לא. איך זה שאת עוד... אני שחיינית בדם, אדוני. זה מה שהורג אותי. אני רק מגיעה למים, אתה מבין? אחת, שתיים מתרעננת, והופ, מתחילה לשחות חזה. למה אתה עוזר? למה אתה עוזר? תחזיק, תחזיק מעט אחרת. בשביל מה? את בין כל שוחה כל כך טוב. לא, לא, הפעם זה סופי, אדוני. הפעם אני קשרתי משקלות בחגורה. הנה, תמשש, תמשש. מה, אתה לא מרגיש? לא. לא? כן, זה ברזל רך. לא, לא, אל תעזוב. תחזיק, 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 כן. תחזיק, כי אתה המגע האחרון שלי עם החיים. בבקשה, עוד קצת, עוד קצת מגע, אדוני. קצת שמאל המגע, כן, למטה, זהו. אז ספר לי על עצמך. תגיד לי, אתה אמרת שאתה גבר, למה אתה התכוונת? לא, לא, גברת, באמת, לא התכוונתי לשום דבר, לא. אני בעצם לא ממש גבר, אני יכול להוכיח. אני ציביל, אזרח, מה שנקרא. אדוני, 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 אותי אתה לא תרמה, בבקשה. האחיזה הזאת היא אחיזה של גבר. גברת, תאמידי לי, אני רק במקרה מתגלח. אז זה קצת מתאים. אני רציתי להיות למשל שחקנית קולנוע, אבל אין לי שאנס בגלל הצנימות. צנום, אבל לא גבר. חשבתי להיות דוגמנית, אבל הוריי לא הרשו לי. האחיזה הזאת היא באמת במקרה. יש לי שתי ידיים שמאליות בלהחזיק נשים. כבר עזבו אותי מאות. מאות.
אני הרגשתי שיש בך משהו משגע באופן סיטוני. תחזיק, תחזיק את הברך. מאות הידיים האלה, זה חשמל, חשמל. אני לא אמנתי שזה שוב יקרה לי באמצע היום, בגשר. אבל זה חזק ממני. אמצייני! אתה החזרת לי את האמון באדם. אתה הצלת אותי ממיקרובי. לא, אני שלך. לא. לנצח. לא, לא. אם לא, אז אני קופצת. אין צורך, גברתי, אני קופץ.